טוב, וחסדי השם יתברך הקדוש ברוך הוא מזכר אותנו להגיע שבוע הבא לחג החנוכה. יש מעלות גדולות בחג החנוכה מה שאין בחגים אחרים, ויש בו איזה גדולה שאין בחגים אחרים, ועד היום אנחנו צריכים להאריך את חג החנוכה. אף על פי שהוא מדי רבנן ובאו חכמים וגזרו עלינו להדליק 8 ימים את הנרות של החג הזה, ולא סתם דווקא נר, שהנר הוא רמז לגוף האדם והנשמה היא רמז לאש, נר השם נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן. אז כיוון שהנשמה היא רוחנית, אז גם הנר, האש הוא רוחני, אי אפשר לתפוס אש, אי אפשר לגעת באש, אבל את הגוף אפשר לגעת בגוף, הגוף הוא גשמי, ככה הגוף של הנר הוא גשמי וכמו הגוף שלנו, והאש היא רוחנית, וכיוצא בזה הנשמה שלנו היא רוחנית. הרבה גזרו עלינו שמדות בכל דור ודור, קמו עלינו לחלותנו והקדוש ברוך הוא הצילנו מידם. כבר מאז קמו אבותינו קדושים, רצה ולבן ביקש לעקור את הכל, רצה להשמיד אותם. יעקב אבינו מסכן בפרשות האלה, הוא אומר, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, הרי אנוכי אותו, ואני אבוא איכן יהיה מלבנים. אז רצו להשמיד אותנו, לאבד אותנו, להרוג אותנו. מי לא קם? לא קם האומה ולשון שלא רצתה להשמיד ולאבד את עם ישראל. וככה הייתה, היה פרעה הרשע אומר, כל הבן היום תשליחו וכל הבת תחיון. והמדרשים אומרים דה, אומר המדרש, זה פרעה היה טיפש. הרי מה רצה פרעה? פן תקראינה מלחמה ונוסף גמוע על אויבינו ועלה מן הארץ. ממה פרעה פחד? שהם יתרבו. אם אתה מפחד שהם יתרבו, מה אתה הורג את הגברים? תהרוג את הנקבות. זכר אחד מרביע את כל הנקבות. אז בשביל מה אתה הורג את הזכרים? תהרוג את הנקבות. ואחר כך יצל אותנו הקדוש ברוך הוא ממנו. בסוף הלך הוא בגינם עכשיו פרעה. ואחר כך בא אותו רשע, רצה לקלל את עם ישראל. מנהרה נלכה ובלק מלך מואב והררי קדם לכער עלי ישראל ולכה זוהמה יעקב, רצה להרוג אותנו והקדוש ברוך הוא יצל אותנו מידם. וכל דור במים ורוצים לחלות אותנו והקדוש ברוך הוא שומר עלינו, מציל אותנו משתבח שמו. וחג החנוכה יש בו משהו גדולה שאין באף חג. תראה, פסח אנחנו חוגגים שניצלנו מפרעה הרשע, צה לשעה בית הגוף שלנו. בפורים אנחנו שמחים על זה שניצלנו מאמן הרשע. העץ אשר הכין לו, הכין לעצמו את העץ הזה, בסוף ויהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מן על שונאיהם. וברוך השם הלך אמן הרשע עם 10 הילדים שלו, את זאתה ואת הפרשנדתה ואת אובמה ואת זה, כל הילדים שלו, כולם ירדו לבאר שחת. אז כל הילדים שלו כולם הלכו, אז על זה אנחנו חוגגים. הביאו לנו אוזן אמן. תראה, אוזן אמן משולש. איך אוזן? מה, היו לו אוזניים משולשות? אלא הגמרא אומרת במסכת כתובות בדף פ, שאם אדם שומע לשון הרע מה יעשה? מדוע אוזן קשה ועלייה רכה? אומרת הגמרא שאם שומע אדם שבאים לדבר איתו לשון הרע, יחוף אליה לתוכה ויסגור את האוזן, ואז הוא כאילו לא שומע. תראו איזה צורה נהיה פה, משולש. אז זה המן היה יודע לשון הרע הרבה, לכן תקנו לנו אוזן המן משולש. את המצה תקנו מרובה, את הסופגניה תקנו עגול, יבוא משיח צדקנו יהיה מעמול משושה. זהו, להרבה, ב-70 אומות על עם ישראל, יכול להיות 70 אומות בין כבשה אחת, 70 זאבים כבשה אחת יכולה להינצל, אומרת הגמרא, אם יש לה כבשה רועה, היא תינצל, אם השם רועי, לא יחסר, קדוש ברוך הוא ישמור עלינו. אז לפי זה יצא, שמאמן הרשע רצה להשמיד, לאבד, להרוג את כל הילדים, מנער ועד הקנטס ונשים ביום אחד השלנם לבוז, להכחיד את כולם. זה לא כמו פרעה, פרעה מה רצה סך הכל? להרוג כל הבן היום, תשליחו כל הבת תחיון, תשאירו נקבות, למה לא? אבל אמן את כולם, ולא זאת בלבד, אלא כל השלל שלהם להרוג. חנוכה, יש גדולה בחנוכה שאין באף חג אחר, שהם לא רצו להרוג אותנו. הם רצו להישאר יהודי, תישאר. רק למה אתה חייב להיות שונה? למה? למה אתה לא יכול להיות כמו כולם? 70 אומות יש? מה אתם חושבים שאתם יותר טובים מכולם? הגמרא אומרת על הפסוק, צנע אורנה, מדרש בשיר השירים רבה. על הפסוק, צנע אורנה בנו ציון, במלך שלמה, בהתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו. לפרק ג' פסוק י' א' בשיר השירים. אומר המדרש, צנע אורנה בנו ציון. למה עם ישראל נקראים בנו ציון? שאנחנו מצוינים בכיפה, בציצית. תסתכל, אתה רואה, בן אדם הולך ברחוב, אתה יודע, זה יהודי. יש לו כיפה, יש לו ציצית, יש לו מאור פנים אחר. תראה, גויים, מח שימם וזכר זכרם, לא ישאר מהם שריד ופליט, הלכו כולם כפרה עלינו. זהו. אז הם הרשעים, אתה רואה בן אדם הולך ברחוב, חיה רעה.
אפילו הפנים שלו מבעיתים מרוב העבירות. לא אומרת הגמרא מסכת שבת דף קופנו לאלף, אומרת הגמרא שמה שאין חיה רעה שולטת בבן אדם עד שהוא נדמה לה כחיה, וכך כותב הזוהר. ולמה? משום שהעבירות ומורחם וחיתכם על כל חיית השדה. כשבן אדם שומר מצוות, כשבן אדם שומר את העיניים, שומר את הקדושה, שומר את הלשון, שומר את המחשבה, אז הפנים שלו מאירים. לכן איך כתוב אצל יוסף? ויהי יוסף יפה תואר ויפה מראה. הנה פרשה של השבוע, פרשת וישב. ויהי יוסף, מה זה ויהי? הגמרא אומרת מסכת מגילה בדף י' עמוד ב', כל מקום שכתוב ויהי לשון צער. ויהי יוסף יפה תואר יפה מראה. מה צער? עצם זה שהוא יפה זה כבר צער. קודם כל העין הרע. ועל האיסטר מעין הרע, השם ישמור. פעם נעשה לכם פה שיעור מעין הרע, אני אספר לכם, אתם תצאו מפה עם שום וכל מיני כאלה עליכם, שרשראות של שום וחמסות ותחלת וארגמן ותולעת שני. אז זה עין הרע. דבר שני, התוספות כותבים בדף זין עמוד א' במסכת תענית, אומרים התוספות שמה, אומרים התוספות, אומרים, איך אבת הקיסר שם בגמרא אומרת על רבי יהושע, חוכמה מפוארה בכלא מכוער, אתה כזה חכם, כזה ידען, כזה בקי בהכל, ישר והפוך דפים מודים במות ראשונים אחרונים בעיון, בקי בהלכה בהגדה היה סיני ועוקר הרים רבי יהושע. לא היה כמותו, שאמא שלה הייתה מביאה אותו לבית המדרש, שהוא היה יושב קולט אוזניו שיקלטו תורה משהו קטן. כך אומרת הגמרא במסכת סוכה בדף מ"ב, קטן שמתחיל לדבר תורה, על אביו ללמדו תורה. מה מלמדו? תורה ציווה לנו משה, שהמילים הראשונות יהיו בקדושה. אז זהו. אז אמא שלו הייתה מביאה אותו, והוא היה חריף והיה בקי והיה ידען גדול בתורה, ובא אליו בת הקיסר, כמה חכם, ככה לא יפה הוא היה. אמרה לו חוכמה מפוארה בכלא מכוער, וכל הסיפור הידוע שם בגמרא, שאמר לאבא שלך יש לו יין? אמרה כן. אמר במה אתם שמים את היין? אמרה לא יודעת, בוא נרד למרתף. ירדו יחד למרתף, ראה את כל היין בחביות של חרס. אמר מה זה? יש פיחות? יש אינפלציה? מה זה? אתם עניים? נהייתם עניים? מה זה חביות חרס? שימו, תחליפו את הכל לחביות של זהב. החליפה את הכל בת הקיסר, את כל היין, היה להם שם מרתפים של יין משנת לואי ה-14. עלק. מרתפים של יין, החליפה את הכל לקדים של זהב וקדים של חרס וקדים של נחושת וכסף. ואחרי שבועיים, כתוב לב המלך ביין, ביקש שיביאו לו איזה שטולפית, איזה רוזה חצי יבש, ערק זחלאוי. אז הוא ביקש את זה, אמר לכם תביאו לי. הביאו לו, איך שמזגו לו, שותה את זה בפה, הקיט הכל. אמר מוזיס דיוס, אשכנזי המלך הזה. אמר מה זה? אמרו לו, זה הבת שלך אמרה. אמר כל היום נחמיץ, מה עשיתם? מיד קרא לבת שלו, הבת שלו אמרה רבי יהושע אמר. קראו לרבי יהושע, אמר היא אמרה. היא אמרה, הוא אמר. טוב, מה היה? היא אמרה לי, מה פתאום אתה מכוער כל כך? ויש לך יין יפה, חוכמה יפה בראש. אז אני אמרתי לה, כך וכך, והחלפתם ללמדך שזה לא, אל תסתכל בקנקן, וגם לא בזקנקן. היום על האסתר שמירחם איזה דתיים יש. זה דתיים יש. דתיים נורא והיום, נורא והיום, חילונים יותר גרועים. השם ישמור. אנשים שאין להם לא תורה ולא קדושה ולא יראת שמיים ולא שום דבר. הכל זה, זה זאב בתחפושת של כבש. מה זה? יותר גרוע מחילונים. לפחות חילוני אומר אני חילוני. אבל אתה דתי, אתה אומר אתה דתי ובפנים החילוני יש בפנים? איזה גועל נפש. איך אנשים מדברים ברחוב? איך אנשים, אם אתה תצלן שתי אוזניים, אם אתה תשמע מה הולך ברחובות? לא באים לאוזניים שלכם. לאוזניים של מי באים כל הצרות? לאוזניים של הרבנים. אז באים לרב, שואלים אותו על הבעיות שיש. והרבנים משתיקים את הכל, בשביל לא לעשות חילול השם. אבל האמת ניתנת להאמר, שם שמור. לכן לפי זה אמר לך, חוכמה מפוארה בכלא מכוער. אז היא הייתה כזאת חכמה. הרעה לה. מפה כותבים התוספות, אומרים התוספות שמי שהוא יפה חוכמה לא תיכנס בו. למה? הוא עסוק כמו יוסף לסלסל בשערו ולשפשף בעיניו, עסוק ביופי שלו. ככל שאדם פחות יפה יותר טוב לו. זה הפך מה שעושים היום. היום הכל מסתכלים על החיצוניות, צריך להסתכל על הפנימיות, מסתכל איזה כובע יש לו, כמה גבוה הצוורון שלו, כמה כפתורים יש לו בצוורון, אם זה בורסליני או שזה סמכמם, אני יודע מה יש להם שם. הכל מסתכלים על הכל חיצוני, הכל חיצוני. כבר אין עבודת השם, אין פנימיות, אין שום דבר שמרחם. לכן לפי זה יצא, לכן כתוב אצל יוסף ויהי יפה תואר ויפה מראה. למה ויהי? ויהי לשון צער. עצם זה שהוא יפה
זה צער. למה? אחד עין הרע, שתיים הוא לא יצליח לגדול בתורה. אחד שרוצה לגדול בתורה לא יסתכל על יופי, לא יסתכל על חיצוניות, הכל יסתכל על עבודת השם, על הפנימיות, ואז יגדל ויצמח בתורה. לפי זה יצא אותו הדבר. באו הרשעים האלה, אמרו, מה זה צנע אורנה בנות ציון? צנע אורנה בנות ציון, עם ישראלים שלו לבנות ציון, בנות שמצוינות, במה? מצוין בכיפה, מצוין בציצית. מה ההבדל בין יפה תואר ליפה מראה? יפה תואר, חיתוך איברים. מה זה חיתוך איברים? תראה, העיניים שלו סימטרי, האוזניים שלו מסודר, הכל אצלו חתוך כאילו מסוטט, כאילו ציירו אותו, זה יפה תואר. יפה מראה זה האור שבועק בפנים, יש לו אור, זה הקדושה שלו. לכן אתה הולך ברחוב, אתה יכול לראות, זה צדיק, זה קדוש, זה יש לו מאור פנים, זה אין לו מאור פנים. איך הגמרא אומרת שם, יעלת חן, שמעלה חן על לומדיה, תפתחו ירובי נולדה לתחו שם. אז אם זה ככה, לכן... אנחנו נמשלים לבנות ציון, הצצבנו היוונים עם מחשימם והרומאים גם כן, אלה ואלה נשרפים בבית הדשן. הם התעצבנו, מה פתאום היהודים שונים, שיהיו יהודים, לא רצו להרוג את הגוף. לכן, כל הנס, ממה נעשה הנס? הנס נעשה משמן, השמן אותיות נשמה, והם עשו את זה, תימו כל השמנים, לא שפכו את השמנים, השאירו אותם בקדים, רק תימו אותם, וזה כל הרעיון, שלא נהרוג את היהודים, שישאר יהודי, רק שהיהודי יהיה תמה כמו כולם, תימו כל השמנים. לכן השמן אותיות נשמה, שתישאר הנשמה, רק שתהיה תמאה כמונו, שלא יהיה אחרת, והם יותר רשעים מכולם. למה? משום שהגמרא אומרת, גדול המחתיו יותר מהורגו. כל אלה שנפטרו על קידוש השם בשואה, השם יקום דמם, נפטרו בכל מיני פיגועים, בכל מיני מרצחים למיניהם שלקחו ונטלו את נפשותם, לפחות יש להם גן עדן, מי ישאר ומי ימלל. תפתחו את הזוהר הקדוש דף למתחת עמוד בית ואילך, שם הזוהר מבאר את כל יחלות גן עדן, והוא כותב שם, הרוגי מלכות אין אף בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. וזה פעמיים בשס גם כן, במסכת בבא בתרא בדף י' עמוד בית, מסכת פסחים בדף נון עמוד א', הגמרא מביאה שמה שהרוגי מלכות אין אף בריאה יכולה לרמוד במחיצתם. למה? יש להם גן עדן גבוה מאוד, גן עדן חמישי. עין לא ראתה מה שמחכה להם. על כל אחד ואחד מהם מופקד אלף מלאכים. כל מלאך ומלאך אלף פיות. כל פה ופה אלף לשונות. כל לשון ולשון אלף מנגינות. מה שעושים להם אלה שהם בן אדם שמת על קידוש השם, ישר הולך לגן עדן. אז זה לפחות אמן שהרג, רצה להרוג, פרעה שהרג בפועל, וכל אלה הרשעים, נבוזר אדם, נבוכד נצר, מה שעשו על אבן אחת, עם אח שימו, כשכמה תינוקות לקח וניפץ על הסלה, אותו אבן אחת ניפץ שם עד שהדם שלהם הגיע עד הים הגדול, לא ירד, לא לטרון, ים התיכון, נער של ים, נער של דם היה שם. והכל, כל אלה יש להם עולם הבא, כל אלה בני עולם הבא. אבל אלה שהחטיאו החנוכה, אנחנו חוגגים ניצחון רוחני, וזה למה הניצחון של חנוכה הוא יותר גדול מהניצחון של החגים האחרים. אפילו בפסח רבנו יוסף חיים כותב ולכות בן ישחי, אומר, יזהר מאוד בעלן של חג החנוכה שיגיד אותו בשמחה ובגיל. למה? שאפילו פסח, שזה מדאורייתא, אין לנו עלל שבעת ימים, שבעת ימים של פסח אין עלל, אומרים רק עלל ביום הראשון, ובגלויות גם ביום השני אומרים, וזה הכל, לא אומרים עלל כל השבעת ימים. אבל בחנוכה אומרים הלל. למה? חנוכה רצו להרוג את הנפש שלנו. ממה הנפש נהנית? מריח. ממה עוד היא נהנית? מניגונים, ממנגינות. תבואו למוסאי אופן שבת שלוש בלילה, תראו מה זה, כולם מרואלים, מקם חג'אז, מקם ביד ומקם דאווין גם כן, הכל ביחד ישר עושים מה שרוצים, עושים מקמים. האנשים אוהבים, אוהבים כל מיני סלסולים. אז כיוון שכך, תקנו לנו לנשמה, תקנו סלסולים, תקנו מקמים. מתי? זה בעלל של חג חנוכה, לכן צריך להיזהר בו שלא יגידו את העלל במרוצה, הרצים יצאו דחופים, לא יותר מדי, לא יבלעו מילים, גם לא יעריכו יותר מדי, כי סוף סוף אין בטלה באותו יום, יש אנשים הולכים לעבודה, אז לא יגזימו יותר מדי. זה טעם למה בחנוכה אין מוסף. למה חנוכה אין מוסף? כי זה דרבנן, לא היה. הרי כל הקורבן מוסף, כל תפילות מוספים שיש לנו זה כנגד קורבן שהיה בבית המקדש. אבל בחנוכה לא, זה לא מדאורייתא, לא כתוב בתורה חנוכה. יש כל מיני רמזים, חנו בחשמונה, זה 25, החניה 25, מילה 25 מהתחלת התורה זה אור, כל מיני רמזים.
רמזים, ברוך השם שערי רמזים לא ננעלו. אבל חוץ מזה, מהתורה לא כתוב מפורש תעשו חנוכה, לכן אין מוסף בחג החנוכה. אז לפחות את ההלל יגידו בגיל. אבל בפורים שרצה אותו רשלה, שמיד לה ונערוג את כל היהודים, מנער ועד הקנטה ונשים ביום אחד וסלם לבוס. צריך להרוג את כולם, אז כיוון שכך תקנו לנו סעודה שהגוף יהנה. אז בחנוכה לא תקנו סעודה, כל הסעודות שאוכלים בחנוכה סעודות רשות. רוב הפוסקים קודם שזה סעודות רשות. יש כאלה שרצו להגיד שסעודה בחנוכה מצווה, זה מי שאומר מצווה, או בדרך כלל גם יגיד לך שגם לאכול ארוחת בוקר כל יום זה מצווה, להביא לך ראיה מהגמרא בבא מציעא יעקב ז' עמוד ב', שאומרת שזה פת שחרית. אחר כך יגיד לך גם מנחה זה מצווה, יביא לך ראיה, מאיפה? הוא כתוב, זה על דרך הסוד, כל כך סודי שלא כתוב בשום מקום, על דרך הסוד. ואחר כך יגיד לך שגם בערבית זה מצווה, ויגיד לך שזה מצווה, ותלך תעשה פה ברית מילה, ותלך שם תשלים, תשמח חתן וכלה, והוא הכל מצוות אצלו, ולא נדע כי באו על קרבנה, כמו הפרות במצרים, עוד בעודו וחפוי בלעינה, והכל מצווה. זה לא ככה. יש גם שאלה, הנה, בפרשה שלנו בישב, עוד פעם אנחנו חוזרים אליה. פרשת בישב, בסוף הפרשה כתוב יום הולדת את פרעו. אז פרעו חגג יום הולדת, מח שמו וזכרו. אז הוא חגג יום הולדת. האם עכשיו אדם הולך לסעודה של יום הולדת לסעודת מצווה? או זה מצווה לעשות יום הולדת? או שזה לא מצווה? מישהו פעם שאל אותי, אנחנו יהודים חוגגים או לא חוגגים? אמרתי לו, תשמע, לפני שהלכתי לבדוק בספרים, קודם רסי, אחר כך רשי, אמרתי לו, תשמע, כתוב מפורש בדף י"ג עמוד ב' מסכת עירובין, שנתיים ומחצה נחלק ובית הלל בית שמאי, נוח לו שנברא או נוח לו שלא נברא, סוף דבר נמנו בגמרו נוח שלא נברא. אז מה תעשה מסיבה על משהו שעדיף שלא היה בעולם? נוח שלא נברא, עדיף שלא היית נברא. והמשנה באבות אומרת, על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה מת, על כוחך תיתן דין בחשבון. אז מה תחגוג? משהו שהוא על כוחך? לא שייך לחגוג. לכאורה אני אמרתי שיש יום הולדת, לפחות שתי ימי הולדת בחיים חיותו של האדם ששייך לחגוג אותם. כמו מה? לדוגמה בר מצווה, שהגמרא אומרת שם על בר מצווה ששייך לחגוג. למה? יש זוהר פרשת לך לך דף עין חט. הזוהר כותב שם שביום הבר מצווה אדם מקבל נשמה חדשה. ועד עכשיו לא היה לו נשמה, הוא היה כמו להבדיל ילד קטן, אין לו אפילו נשמה, יש לו רק רוח, רוח ממללה. ברגע שהוא מתחיל לדבר הוא מקבל את החלק של הרוח. איך שנולד יש לו נפש, כמו יש נפש דדומם, נפש דצומח, יש גם נפש דחי, ויש נפש דמדבר, מקבל חלק הנפש. רוח הוא מקבל מהרגע שהוא מתחיל לדבר, נשמה בגיל 13. בזכות הנשמה מצפים אותו למניין, בזכות הנשמה יש לו כוח לעמוד מול יצר הרע, כי יצר הרע נכנס לו רק בגיל 13, בגיל 0, כתוב שם על הפתח חטאת רובץ, מחלוקת. סנהדרין דף צדיק א', הגמרא אומרת שם, המחלוקת בין רבי לאנטונינוס, מתי נכנס יצר הרע, אם זה בשעת היצירה או שעת הזה, או משעת הלידה. לפתח חטאת רובץ, איך שהוא יוצא ביצר הרע, איך הוא התגבר על היצר? בגיל 13 הוא מקבל חלק של הנשמה ואז הוא מתחזק. ראיתי גם כן בזוהר, יש זוהר, נקרא זוהר חדש. אמרתי עוד הפעם, זה לא הדפס חדש של הזוהר, זה חלק שמצאו אותו במערה שנה אחרי שמצאו את כל הזוהר האחר. זוהר חדש, דף י' עמוד א' ודף ח' עמוד ב', הזוהר כותב שמה שביום הולדת של רבי אלעזר ברבי שמעון, עשה לו חפלה, עשה לו מסיבה, ורקף החיים מביא את הרמה, סימן, אור החיים סימן רש חפאי. הוא כותב שם שאומרים ברוך שפטרני מעונשו של זה, וחכם עובדיה הליכות עולם מביא שאפילו על אישה אומרים ברוך שפטרני מעונשו של עונשה של זו, אפילו ילדה בגיל 12 גם מברכים עליה ברוך שפטרני מעונשה של זו. אז כיוון שעכשיו הוא נעשה מצווה ועושה, כמו שלמדנו בדף ג' עמוד א' במסכת עבודה זרה ודף קידושין דף למד א', גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. עד עכשיו הוא לא היה מצווה ועושה, עד עכשיו אי אפשר היה לצרף אותו למניין, ועד עכשיו גם לא היה לו חלק של הנשמה. אבל מעכשיו מגיל 13 פתאום הוא הופך להיות משהו, הופכים לכבד אותו, הוא גם מצטרף למניין, הוא גם עושה חיל בקדושה. כיוון שכך לכאורה אפשר לחגוג את היום הולדת הזה, ולא רק זאת, צריך לחגוג אותה. והבאתי גם ראיות מהזוהר, כמו שהזכרתי, שכן חוגגים את היום הולדת 13. יש בכלל שאלה מאיפה יצא מספר 13. זה לא כתוב בשס, שילד בגיל 13 מתחייב במצוות, זה לא כתוב בשס. שאלות ותשובות. הראש כלל, זה מתחלק לכללים, כלל ת' זין עוד א', הוא כותב שזה בכלל מה שאומרת הגמרא במסכת עירובין דף ה', מסכת סוכה דף עירובין דף ד' עמוד א',
סוכה דף ה עמוד ב', ברכות דף ממנף עמוד א'. הגמרא אומרת שמה שיעורים חציצין ומחיצין הלכה למשה מסיני. אז אחד מהשיעורים שאנחנו יודעים שילד מתחייב במצוות בגיל 13, הלכה למשה מסיני. הוא עדין גם ילדה. בגיל 12 מתחייבת, הלכה למשה מסיני. אז כמעט שילדה עד עכשיו לא הייתה מחויבת במצוות, ומעטה מתחייבת, ואף על פי שאומרת הגמרא במסכת קידושין בדף כ"ט, אומרת שמה הגמרא, נשים פטורות ממצוות עשה שזמן גרמה, ברגע שהיא בגיל 12, היא חייבת הכל. תענית מדאורייתא, תענית של יום הכיפורים מדאורייתא. הכל היא מתחייבת, וילד מגיל 13 מתחייב, לכאורה שייך לחגוג, ויש בזה גם סעודת מצווה. אבל סתם יום הולדת, גיל 16, sweet 16, עושים להם שמה. שבאמריקה גיל 16, זה היום הולדת הגדול. עושים להם בגיל 13, קונים להם מכונית. היה אחד, סיפור אמיתי, סיפור אמיתי בארצות הברית, שקנה לילד שלו בגיל 16 מכונית ספורט, משהו חדשני. הילד יצא במכונית ספורט, הלך. והוא כל כך רצה איזה מישהו קטן את המכונית ספורט הזה, שהאבא, מוח של גוי, שם אותו, את הגופה שלו, בתוך המכונית, והביא מנוף וקברו אותו עם המכונית, ככה, בתוך הזה שמרחם. ונעשות גויים, כן יעובדו כל אויביך השם. אז יצא מכאן שגיל 13 שייך לחגוג, גיל 12 שייך לחגוג בננקה סעודת מצווה. מה יעדים ביתר הימי הולדת? לכאורה נוח לו שלא נברא. אז אם נוח שלא נברא, מה אתה עושה מסיבות? על תאריך שעדיף שלא היה בעל העולם, מה זה שייך? חוץ מזה אמרתי שעוד תאריך שייך לחגוג, וזה כמובן מה שאומרת הגמרא בדף כ"ח מסכת מועד קטן. הגמרא אומרת שמה שרב יוסף כשהיה מגיע לגיל 60 היה עושה חפלה גדולה, היה מביא שוקולד, מרמלד, מעמול, מערות, רחת חלקום, היה מביא רקדנים, היה שמח, היה מבודח בגיל 60. למה? אמר יצאתי ממיטת קרץ. מישהו שומר תורה ומצוות, לא אחד זקן ממרה, אחד שהוא שומר תורה ומצוות והוא הגיע לגיל 60, מהיום אם הוא ייפטר חס ושלום מהעולם, זה כבר לא על קרץ. אז שייך לחגוג את גיל 60. האמת שאני אגיד לכם שראיתי בירושלמי מסכת אוריות דבר עמוד ב', שהגמרא אומרת שמה שהוא נפטר ממיטת קרץ בגיל 50, ובגיל 50 צריך לחגוג, לא בגיל 60. אז מחלוקת מתי נפטר ממיטת קרץ, בגיל 50 או בגיל 60. מכל מקום אנשים עושים יום הולדת גם 50, 51, 52, 53, 54, 60, 1, 2, 3. היה זקן בקהילה שלי במיימי בן 90, עשה חפלה ענקית, הביא רקדנים, הביא זה, השם ילחם עליו, חפלה גדולה. הבית כנסת לא תורם כלום, אבל עושה חפלה ענקית באולם, ואל תשאל, כאילו צעיר, כבר התחתן פעם שלישית, מאכיל אותי אפר. התחתן פעם שלישית כבר, מה לעשות? זה כן, ברית מילה זה דבר אחר, זה לא יום הולדת, זה ברית מילה, אנחנו מדברים על יום הולדת. לפי זה יצא, רבותיי, בוא נסיים את הקטע הזה של היום הולדת. לא, איזה שלוש, זה עוד פעם מה שעושים חלקה, זה שיעור אחר, פעם אחרת נעשה. מאיפה בכלל יצא המילה הזאת חלקה? כתוב בין עשיו אחי איש צעיר ואנוכי איש חלק. אז מפה יצא חלקה, מפה יצא המילה הזאת חלקה. אין רמז, זה לא חייב, אין לזה הלכות ואין לזה מנהגים, לא חייב לעשות את זה. יש רבנים גדולים שלא השאירו להם, ישר חתכו להם את השיער עוד שהיו קטנים, ולא חייב לעשות את גיל שלוש. רק מאיפה יצא המנהג הזה? שכיוון שזה המצווה הראשונה שילד הקטן מחנכים אותו להשאיר פאות, אז משאירים לו קצת. היו נשים מסכנות לא יכולות להביא ילדים או מה, היו הולכות לקבר רבי שמעון, היו משתפחות על הקבר שלו, היו אומרות רבנו אדוני הארץ מראה איש ממלכות, זה רבי שמעון בר יוחאי שלא היה כמותוך, תעשה חסד, תעשה שאני אפקד, ואני מבטיחה את הילד אקרא שמו שמעון על שמך, ובגיל שלוש אני אעשה את הפשרת הפאות אצלך כאן במקום. מפה זה יצא. אז פה אנשים עשו מזה כבר מנהגים בהלכות, עשו מזה כבר מדאורייתא, עשו את זה. וילדים קטנים בגיל שנתיים שלוש הולכים לפעוטון מלא קינים, עדיף לגלחו להם את הראש לפני, מה עשית בזה? לא, חס ושלום, אני צריך להגיד, להסביר את זה. אז לא חייב מעיקר הדין. היו נוהגים כי האדם את השדה, אז מה עד זה שלוש פנים, שלוש שנים יאכל, שלוש שנים ינתה, יהיה עורלה, לא יאכל. אז גם שלוש שנים, מאיפה יצא השלוש שנים האלה? רק בגלל כי האדם את השדה. איפה כתוב שלוש שנים? מי הביא הלכה בזה? אין, זה לא מרן שולחן ארוך, אין, זה רק מנהג. אז לכאורה מכאן יצא שיום הולדת 12 לנקבה ו-13 לזכר, ויום הולדת גיל 50 אליבא דה ירושלמי וגיל 60 אליבא דה הבבלי שייך לחגוג. אבל חוץ מזה ימי הולדת אחרים לכאורה לא שייך לחגוג.
אגיד לכם את האמת, יש, ראיתי ספר שנקרא שאלות ותשובות מגדלות מרקחים, סימן למד א', והוא כותב שם הרב שלא חוגגים ימי הולדת. שמינו לא לחגוג ימי הולדת, סוחף לה ואוכל ושתייה ואומרו אנשים על אנשים, שמינו לא לחגוג. הוא כותב זה מנה גויים, וגם יש שאלות ותשובות שוט ארוגות הבוסם, סימן רשתת וב, גם הוא כתב לו לחגוג. אבל יש שאלות ותשובות נקרא הלל אומר, שוט הלל אומר, סימן קוף למתת, כתב שם הרב שכן יעשו מסיבת יום הולדת. למה, מה יש בזה? כך כתב גם הבן ישחי, הבן ישחי בפרשת ראה עוד י' ז', כתב שם שהיו נוהגים לעשות גם בבר מצווה, הוא מביא שם, תראו את ההמשכים, שכן, את ההמשך של ההלכות, שהוא מביא שכן נהגו לחגוג ימי הולדת. גם הוא כותב יום הברית יעשה, דווקא ככה הוא כותב שהמנהג בבגדד לעשות מסיבה דווקא ביום המילה, לא ביום הלידה. אז ממילא חוגגים את זה, למה יום הלידה גם אותם הנולד, זה יום ההדל, צריך לעשות תענית עולמי. אבל חוץ מזה, חוץ מהעניין הזה, מה שמבדיל אותי מהגוי זה שאני עשיתי, עשו לי ברית מילה ביום השמיני, אז ביום השמיני בדווקא לחגוג. הוא כותב שמה בשוט הלל אומר, סימן קוף למתת שהזכרתי, הוא כותב שמה שאם כבר אתה חוגג יום הולדת, אז מה הגמרא אומרת שמה בעירובין י"ג עמוד ב', נוח לו לאדם שלא נברא, ועכשיו שנברא יפשפש במעשיו, אמרי לה ימשמש במעשיו. מה ההבדל בין יפשפש לימשמש? יפשפש, מה טוב מה רע. את הטוב תשים בצד, אל תזכור את הטובות שעשית, תזכור את הרעות שעשית. ורק אם תאמרים תעשה טוב צבא בכחול זרוק לים, אל תזכור, כל פעם אתה זוכר את הטובות, אל תזכור, תזכור כמה עוד קצרה ידך בעבודת השם. את הטוב זה יפשפש, מה טוב מה רע, שים את הטוב בצד. ימשמש זה עכשיו, את הרע תעשה עליו תשובה, שים את כל הדברים הרעים, צריך לחזור עליהם בתשובה, אפילו על הרהורי העבירה שקשים מהעבירה, כמו שאומרת הגמרא בכתף ממסכת יומא. שים בצד, תלך תיקח עכשיו את כל הטוב ותבדוק מה רע היה בתוך הטוב. כגון, באת לבית כנסת, אבל דיברת. מה עשית בזה? עשיתי טוב, הנה באתי לבית כנסת, אבל אתה מדבר בבית כנסת. תפתחו קוף חסדל סעיף ז' לשולחן ארוך. תראו מה שכתב שם, מי שמדבר בבית הכנסת גוערים בו. תפתחו זוהר הקדוש לקוף למד א' עמוד ב' בזוהר תרומה. כתב האמן במשתה בבית כנשתלת לחלקה באלקד ישראל. שמה אדם עושה מצוות ועבירות, הולך למקווה, עד שהלך למקווה שמקווה זה לא מצווה. לא מדרואיתא ולא מדרבנן. יש מעלה גדולה ללכת למקווה. אבל זה לא חובה ללכת למקווה בערב שבת. הוא הולך למקווה, בדרך כמה לשון הרע הוא אסף עד שהוא חיכה, ועכשיו הוא שר שם 5 שקל להיכנס למקווה, התקלח במים של 50 שקל. בשביל מה זה? והוא בבית הוא לא ישתמש בשמפו, טיפה כזאת קטנה זה מרקח ושמפו לפנים ולגוף והכל, בטיפה כזו קטנה שמה? יאללה, שופך הכל. אז מה עשית בזה? על זה לא יבוא בדין אדם? על הכל יבוא, על כל נעלם. אומרת הגמרא בחגיגה היה עמוד א', מה על כל נעלם? אפילו ראה קינה והרג אותה וחבר שלו נגעל, יבוא בדין. אפילו ירק, עשה חילוף שמנים, ירק, והלך, אף אחד לא ראה. עבר איזה בן אדם וראה את היריקה שלו נגעל מזה, אותו יביא בדין במשפט הזה, שאתה הגעלת בני אדם. כל החיים של הבן אדם הוא צריך להתפלל להקדוש ברוך הוא שלא, הוא לא יפגע באף אחד. כל מי שפגע בו שהוא ימחל, וכל מי שהוא פגע באחרים שבקש מהקדוש ברוך הוא שיתן בליבם למחול לו. למה איפה תמצא את הידיים את הרגליים שלך בעולם האמת? על העבירות שאנחנו כן יודעים השם ירחם, אז אלה שאנחנו לא יודעים מה מחכה לנו, השם ישמור, השם ישמור. בן אדם מגיע עולם הבא, מביאים לו ביל חשבון רשימה ארוכה מן ים ורחבה מארץ מידה, הוא לא יודע איך הוא יצא מזה. כיוון שככה, אז יש הבדל האם כבר יפשפש במעשה וימשמש. אז כותב שוט הלל אומר קוף למתת שהזכרתי, שכבר יום הולדת, אז אם כבר, אז תעשה חשבון נפש ביום הולדת שלך. וגם יש עניין לברך את האנשים, יש ספר שנקרא בני אוריידע של רבי יוסף חיים, איפה ראיתי את זה? מסכת ברכות דף כף חית עמוד א', הוא כותב שם הרב שלמה נעשה לרבי אליעזר בן עזריה, נעשה לו נס באותו יום וצמחו לו 10 שורות של שיער לבן. בשביל מה עשו לו את זה? בשביל שהוא יראה זקן, שהוא יזכה להיות זקן שיושב בישיבה, נכון? אומר רבי נשחי, ונראה לי בסייעת הדשמיה, ואמרו כבר כל המפרשים, נראה לי, הוא ראה את זה בהקיץ, הראו לו, נראה לי בסייעת הדשמיה, שאותו יום היה יום היום הולדת של רבי אלעזר בן עזריה, וידוע, כך הוא כותב, שביום ההולדת
יגבר ויתעלה מזלו של הבן אדם. ולכן ביום ההולדת דווקא שייך שיעשו לו ניסים. אז אם יש לבן אדם איזה דין או דברים עם איזה אדם אחר, נסה לעשית את זה ליום הולדת שלו, שמזלו של הבן אדם עולה בגובר. זה לעניין הימי הולדת. כל שאר הימי הולדת, שזה לא בר מצווה וזה לא 50 או 60, האם זה סעודת מצווה? אז אני יכול לאכול מזה, זה סעודת מצווה או לא? מה נפקא מינה אם זה מצווה או לא מצווה? תלמיד חכם. הגמרא אומרת מסכת פסחים דף ממתת עמוד א', תלמיד חכם שמרבה סעודתו בכל מקום דבריו אינם נשמעים. תלמודו משתכח ממנו, מחלל שם רבו, שם אבי, שם אמו, גורם רע לו, ולבניו, ולבני בניו עד סוף כל הדורות. רק אכל, מה הוא עשה? הוא, אתה מחפש אותו בית מדרש, אתה לא מוצא אותו. איפה הוא? היום יש בר מצווה שמה, פתאום אתה רואה אותו. יש ברית שמה, אתה רואה אותו. ליל ברית יצחק, אתה רואה אותו. איפה שיש אוכל הוא נמצא. הוא גם הקטרינג, גם הרב, גם המגיש, גם האוכל, גם האורחים, גם האבי הבן. הכל הוא. אוכל, אחד כזה שכל מקום אתה רואה אותו, תלמודו משתכח ממנו, לא יזכור את התורה שלו. דבריו אינם נשמעים. מחלל שם רבו, אביו, אמו. אז זה לא נקרא סעודת מצווה אם הוא סתם בא ליום הולדת. אבל אם הוא בא עכשיו, והנה חזרה אלינו, למסיבת חנוכה, שעושים מסיבת חנוכה, האם המסיבת חנוכה הזה זה נקרא סעודת מצווה לעניין שתלמיד חכם יכול לאכול בה? או לא, רוב הפוסקים כתבו שלא, כיוון שהם רצו להרוג את הנפש. אז אם את הנפש, אז תקנו לנו דברים שמשובבים את הנפש. הלל יתגבר בתלמוד תורה, יספר ניסי השם ונפלאותיו לבני אדם, יישב עם המשפחה שלו, עם הילדים שלו, הולכים העיקר בתי מלון, הולכים לבתי מלון, אוכלים, שותים שמה וזוללים וסובעים. ילד כזה שאתה לוקח אותו לבית מלון, 8 ימים הלך לבית מלון, איך אחר כך יישב בתלמוד תורה? איך הוא יישב? איפה הריכוז שלו בכלל? אתה רוצה שהילד יגדל בתורה? מה אתה לוקח אותו בית מלון? על זה הגמרא אומרת, תיזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. אין פינוקים, אין פינוקים. דף פ"א מסכת נדרים, בני עניים מהם תצא תורה. למה? בני עשירים, הוא לוקח אותו עכשיו ליורו דיסני ריזו עד לאורלנדו, או שלוקח אותו עד לפריז, או שלוקח אותו אפילו כאן. לא חסר פה בתי מלון ובתי שעשועים, בתי חיות וגני בהמות. לוקח אותו לאיזה מקום, איך שלוקח אותו, מבלה איתו 8 ימים הוא שמה, קופץ במתקנים, עולה, יורד, אוכל. וישראלים, אתם יודעים מה זה אוכל? אתם יודעים מה זה אוכל? הוא גם לוקח בסנדוויצ'ים לאחר כך, שהוא אולי יהיה רעב. ואחר כך הוא לא רעב, למה הוא מילא פול טנק, כשהיה את האוכל בחדר אוכל. שם מלא אוכל, איפה בא לתשחית? לא אכפת להם. לא מפחדים, לא יראים, הכל, אוכלים, שותים. ואיפה, כמה גזל יש שם? הוא לוקח, מסכנה הזאת היא המנקה הספנישית, הספרדיה, מנקה שמה עוברת עם העגלה, היא רק נכנסת רגע אחד לחדר בשביל להחליף מצעים, עברו שתי ישראלים, עשו את העגלה שלה כמצודה שאין בה דגן. עם צולה שאין בה דגים, גמרו לה את הכל. הילד רואה את אבא שלו, אבא, מה אתה לוקח כסף אמבטיה? אין לנו אמבטיה. אמר, אולי יום אחד נעשה, תעזוב, תביא. של מה עושים את זה? איפה עבודת השם? איפה יראת שמיים? אתה רוצה באמת לנפוש קצת עם הילד? קח את הילד פעם אחת פיקניק, משהו משפחתי, משהו שיגבש את המשפחה. קח אותו קברות צדיקים, תראה לו עבודת השם. אחר כך הילדים יוצאים מופרעים. ממה? ואחר כך לבואו אליך בשיחות פתן, יגידו לך, אותך לא רוצים כי אתה בן הנידה. הם לא, הם כולם צדיקים וקדושים. הם טרורים, אל תדבר עליהם בכלל. אבל החוזרים בתשובה, הם מבזים אותם. ועד רבה, אתה רואה לי חוזר בתשובה אחד שיצא לבין הזמנים. אחד שיצא לבין הזמנים. תראה, תיכנס לישיבת תורה חיים. תיכנס לישיבה שלי, של הרב בן פורת בבית בגן. תראה מה זה בין הזמנים. יושבים ולומדים ולומדים ולומדים, ואף אחד לא יוצא לבין הזמנים. אפילו שיש, תלכו הביתה. לא רוצים. הם נפשם דבקה בתורה. כי הם כמהים לתורה, צמאים להקדש ברוך הוא. מה לעשות? בעוונות הרבים, זה מה שיש. לכן סעודת יום הולדת היא לאו דווקא סעודת מצווה. יש שאלות ותשובות חבות יאיר סימן עין. הרב שמע מסתפק, מה ההגדרה של סעודת מצווה? 13 נפקמינות אני מצאתי בספרי הפוסקים, 13 נפקמינות, מה הנפקמינות תהיה אם סעודה נקראת סעודת מצווה או לא סעודת מצווה? אחד הנפקמינות אומר, התקדשי לי על מנת שאני אתן לך לאכול בסעודת מצווה, אני לוקח אותך. לקח אותה ליום הולדת של מישהו גיל 16. עשו לו יום הולדת. נתן לה לאכול בסעודה הזו. היא מקודשת או לא מקודשת? אם תגיד שזה סעודת מצווה, מקודשת. אם תגיד שלא, היא לא מקודשת. לקח אותה לסעודת חנוכה. היא מקודשת או לא מקודשת? אם תגיד שזה סעודת מצווה, מקודשת. אם לא, היא לא מקודשת. או אחד נדר נדר, הוא לא אוכל בסעודות רשות, רק סעודת מצווה. בא לסעודת חנוכה, זה סעודת רשות או מצווה?
נפקא מינה, אם הוא יכול לאכול או לא לאכול. ועוד 13 נפקא מינות מצאתי בפוסקים, והנה תלמיד חכם שהזכרתי. תלמיד חכם מותר לו לאכול רק בסעודות מצווה. חנוכה זה סעודת מצווה? אם תגיד שזה סעודת מצווה, מותר לו לאכול. תגיד שזה סעודת רשות, אסור לו לאכול. יש כל כך הרבה נפקא מינות. אתה בספק? תמיד היו אומרים לנו בישיבה, זה חוק בשבילכם לכל החיים, כלל גדול מאוד, תיק גדול. אתה רוצה לדעת אם זה קדושה או קליפה? אם בא לך לעשות את זה, זה קליפה. אם אין לך, אתה לא רוצה לעשות את זה, תדע זה קדושה. אני לא ידעתי, אני ישבתי למדתי, יגיד, שעה אחת, שתיים בלילה, בישיבה אצלנו, בבית בגן, אצל הרב בן פורת שיחיה. ישבנו, למדנו אצלו, והיה בדיוק אלול. אז הספרדים נוהגים לעשות 30 יום לפני סליחות. אני הסתפקתי ללכת או לא ללכת, ללכת להמשיך ללמוד, זה סוף סוף דאורייתא, סליחות, אפילו לא חובה מדי רבנן, רק מנהג בעלמא. ללכת לסליחות או לא ללכת. אז פתאום הרב נכנס, שאלתי אותו, הרב, אני לא יודע אם כדאי להישאר ללמוד או שעדיף ללכת להגיד סליחות. אמר לי, מה שבא לך תעשה הפוך, זה יותר קרוב להיות ההלכה. מה שבא לך, למה? יצר הרע? הכל. יצר הרע ירוץ אותך. שלוש בלילה יקים אותך לשירת הבקשות. למה אתה לא קם בחמש בבוקר לנץ? היום זה כבר שש בבוקר לנץ. ביום חול. שזה בכלל, זה, יש פוסקים שסוברים שרק מדרבנן, רבנו הרמב״ם, כותב שמי שמתפלל אחרי הנץ, זה מדעבד יצא ידי חובה. אז שירת הבקשות הוא קם לך בשלוש, לא זה בלבד, אפילו הוא לא מצליח להירדם בלילה על משכבו בלילות, הוא רק מחכה מתי הוא יבוא יעשה את הפיוטים שלו ואת המקמים, את המרואלים שלו. אהו, הכל על פנים, הכל שטחי, הכל נהיה שטחי, עבודת השם נהייתה שטחית. לכן יש משהו בחג החנוכה לעניין הסעודות מצווה, ובזה סיימתי את הקטע הזה של הסעודות מצווה. וסעודות מצווה זה לא כל כך מצווה. יש פוסקים, אל תתפסו אותי במילה ואחרי זה תראו אותי ברחוב ותגידו לי הרב, אבל הפוסק הזה כתב שזה מצווה, הפוסק הזה כתב שזה מצווה. יש שאלות ותשובות יחבי דעת של חכם עובדיה. הוא נשאל שמה, האם חוגגים בת מצווה לילדה? ככה ראיתי גם שאלות ותשובות השכיל עבדי. הוא גם מסתפק, האם חוגגים בת מצווה לילדה? והם כותבים שתיהם שחוגגים בת מצווה לילדה. למה? כיוון שהילדות התחילו לקנה. אז הם יראו את הילד, עושים לו באולם, עושים לו חפלה, עושים לו חגיגה. צריך אדם להרגיש את הילדים שלו. אחר כך הם גובלים ממשהו בטינה בתוך הלב שלהם כל החיים. ילד קטן זוכר. זיכרון שלו אינו, לשם בן אבויה אומר, במשנה באבות, אינו דומה, כותב על נייר מחוק, וכותב על נייר, על נייר, על נייר חלק. קשה, הם זוכרים את הכל. לכן, לא לעשות איפה ואיפה. ראינו מה שקרה עם יוסף והאחים שלו. אבא שלו עשה איפה ואיפה. הביא לכולם כותונות. רק ליוסף הביא כותונת ששמע שתי סלעים יותר. זה שתי פעמים בשס אני זוכר. מגילת את זין ושבת דף יוד עמוד ב'. הגמרא אומרת שמה, לעולם אני אשנה אדם בנף בין הבנים שבעבור משקל שתי סלעים ירדו עבודנו למצרים. תנסה לא לעשות ככה. את כולם אתה אוהב בשווה. אולי יש אחד שאתה יותר מחבב אותו. בדרך כלל זה שעושה הכי הרבה בעיות, אותו הכי אוהבים. זה בדרך כלל. אבל יש מי שאומר שמי שאת מי הכי אוהבים, זה הראשון. כולם, אני לא הייתי אבא. הראשון הולד לי, אני הייתי אבא. השני, השלישי, הרביעי, הם לא עשו אותי משהו אחר. אני הייתי אבא. אבל הראשון, הבכור, זה בני בכורי. הוא היקר שלי, חביב שלי. אז אותו אוהב. גם אם אתה אוהב אחד הילדים, חס ושלום לעשות איפה ואיפה. למה אז הילדים זוכרים את זה לנצח נצחים. אז כותב הרב שמה בחווה דר, וגם שאלות ותשובות. בוא תסכיל עבדי של רבנו עובדיה עדיה. הוא כותב שמה, אם זה נקרא סעודת מצווה? אז הוא מביא הגדרה שקשה לי מאוד לעולמה. חכם עובדיה. הוא כותב שהגדרה של סעודת מצווה זה ברגע שכולם יושבים שמה בצוותא, אוכלים שותים, שרים להקדוש ברוך הוא ומספרים לפלאותיו לבני אדם. רבותיי, זה הגדרה של סעודת מצווה, כמעט ואין סעודות רשות בעולם. למה? כל סעודה, אני אומר דברי תורה בכל סעודה, אני שר להקדוש ברוך הוא, עושה איזה מרואל, זהו, זה כבר נהיה סעודות מצווה. לכן כאן זה הגדרה שהיא קצת קשה מאוד לעולמה, לפי זה אין סעודות רשות. כל מה שאנחנו אוכלים תמיד זה יהיה סעודות מצווה. זה באמת קצת קושייה. להלכה, רוב הפוסקים כתבו שסעודות חנוכה הן לא סעודות מצווה, לכן תמנעו, תרחיקו עצמכם מהמקום הזה, ושבו, תלמדו תורה. הרחיקו בניכם מן ההיגיון, אומרת הגמרא בדף כ"ח במסכת ברכות, גם תרחיקו את עצמכם מן ההיגיון. הנה, יש פה סעודה, יש פה מסיבה, יש פה מסיבה. לא יקרה כלום, לא חובה ללכת למסיבות. בפורים חייב מעיקר הדין מדי רבנן לעשות סעודה. אז כאן, אתה רוצה או לא רוצה, תאכל. אבל בחנוכה, אין שום חובה. הרב יוסף עדס, היה, עליו השלום, היה אומר, "חנוכה, ראשי תיבות חופש נעשה ונלך כולנו הביתה." ויצא ראשי תיבות חנוכה. גם הרב יוסף היה אומר את זה. אז לפי זה,
לפי זה, זה הטעם, זה הטעם, שלא ישתדלו לא ללכת לאכול סעודה לסעודות וסתם יבזבזו את הזמן שלהם. יש, פעם היה מעשה, בואו תשמעו, היום שיעור בהלכה קצת נתנו. יש, פעם היה מעשה באחד, שהיה מהלך בדרך, בספינה, וכשהוא היה מגיע, הספינה שלו עמדה להתטרף, היה שערה גדולה בלב ים, והוא ישב עם התלמידים שלו, ואמרו לו, רבנו, הספינה עומדת להישבר, כמו אצל יונה, חשבה, הוא נהיה להישבר, מה נעשה? אמר להם, אל תדאגו, העלה את כל התלמידים שלו לסיפון, הוציא מהכיס שלו, בקבוק קטן, פתח את הבקבוק, הוציא את הפקק, לקח שפך קצת שמן לים, והיה הים גועש, רועש. אמרו לו, הרב, מה אתה עושה? אמר, שקט, אל תדברו, שתקו. ירדו למטה לירכתי הספינה, התחילו להתפלל לקדוש ברוך הוא בדמעות של איש. למה? ראו את המוות בעיניים שלהם, הם צריכים להגיד ברכת הגומל. מי שיורדי הים, כך אנחנו אומרים במזמור בתהילים, נכון? כתוב שמה, יורדי באוניות, נכון? יורדי הים באוניות, ראשי תיבות חיים, אלה שצריכים להודות לקדוש ברוך הוא. אז מסכנים! ישבו התפללו אור בעד אור, כל אשר לאיש יפן בעד נפשו. התחיל הרב להתפלל בדמעות שלי שהקדוש ברוך הוא ישתיק את הים, שיעמוד נחשול של הים, רצה לתרובם. אז ישבו, גמרו את הכל, הים נרגע. עלו לסיפון, אמר להם תעלו איתי. איך שעלו לסיפון? אמר להם, הסתכלו למטה בים. הסתכלו בים, לא ראו כלום. אמרו לו, הרב, מה אתה עושה? אמר, חכו רגע, חכו. הסתכלו עוד הפעם, אמרו לו, הרב, לא רואים כלום. אמר, תחכו. פתאום הם רואים לאט לאט, הטיפה של השמן מבצבצת ממעמקים ועולה למעלה וצפה למעלה. אמר להם, רציתי ללמד אתכם לכך שתדעו לכם, שכל האומות נמשלו כמו מים רבים, שרוצים להשמיד את עם ישראל. אבל יבוא יום והכל ישתוק והכל ישקוט, ואז עם ישראל יתעלה ויעלה למעלה למעלה, ולא יצליחו לפזר את הטיפת שמן. זה הטעם, למה עם ישראל הם נמשלו דווקא לשמן. והם אמרו שם, כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל. למה קרן השור? אז יש מי שאמר, השור זה רמז לתינוק, לבקבוק הקטן שהיה לתינוק, אז היו נותנים לתינוק מישהו ילד קטן שינק כפירה משדי אימו. אבל הטעם על דרך הסוד, למה דווקא שור? שור מזכיר חטא העגל. אז הם אמרו, רצו לרמוז להם, אתם עשיתם את העגל במדבר, עשיתם את העגל ובסוף האלוהים סלח לכם, בגדתם בו והוא סלח לכם, אז גם פה אם תבגדו בו לאיזה תקופה קצרה הוא יסלח לכם עוד הפעם. אז כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל, להנחיל להם כפירה משדי אימותיהם, ואז ממילא רצו להעביר אותם על הדס. וזה הטעם גם כן שאתם תראו בתפילה, תקנו לנו, הגמרא שואלת, שבת כ"ד, אומרת שמה הגמרא, מהו להזכיר חנוכה וברכת המזון? האם בברכת המזון מזכירים חנוכה? שואלים התוספות שמה, אבל למה הם לא שואלים את זה על התפילה? תשאלו, מהו להזכיר חנוכה בתפילה? אז התוספות כותבים, תפילה יש בזה פרסומניסטה, אתה מפרסם את הנס, זה בתפילה, כולם בבית הכנסת, אז יש עניין להגיד להזכיר את חנוכה. אבל ברכת המזון זה איש וביתו, אז זה בבית שלך, אתה לא מזכיר הרבה. לפי זרתו הפוסקים להגיד שכשאתה מדליק נר חנוכה, תשים את החנוכיה בחוץ, על עדן החלון פונה לרשות הרבים. כמעט בכל ספרי השאלות ותשובות של המאה השנה האחרונות, אין אפילו שאלות איפה לשים את החנוכיה, בפנים או בחוץ. בתוך הבית או בחוץ. בכל המאה השנים האחרונות תמצאו מתי מספר. איפה יש? למה? תמיד שמו בפנים. למה? היו הרבה רשעים שרצו להשמיד את ישראל. ראו זה בית של יהודים, עשו פרוגרומים. אז מה עשו ישראל? הצניעו את עצמם ושמו את החנוכיה בתוך הבית, כדי שלא יראו שזה בית של יהודים. אבל היום ברוך השם, השם העלה אותנו לארץ ישראל, אז אנחנו יכולים לשים את זה ברשות הרבים. יש הרבה מהחסידים, יש חסידים שהם שמים ולכתחילה גם היום את החנוכיה בתוך הבית. למה? יש פרסום הניסה גם לאנשי איש וביתו, ולמדנו את זה גם כן מנר של מהשאלה של הגמרא שאומרת מהו להזכיר חנוכה בברכת המזון. למה? יש פרסום הניס גם שם. לפי זה יצא רבותיי שהרב מועד לכל חי רבנו חיים פלאצ'י עליו השלום היה גאון הגאונים, לא הניח מקצוע במקצועות התורה שלו, כתב עליו ספר, יש לו ספרים בלי סוף, היה שריפה גדולה והלכו לו כל הספרים שלו, והוא כותב שם במועד לכל חי שבחג החנוכה לא יעשו זיארה. מה זה זיארה? קברי צדיקים. סוף סוף, גם בחנוכה יש בזה קצת יום טוב, קצת תחיל לשמוח. אתה תלך לקברי צדיקים, מה אתה עושה בקברי צדיקים? יבכה.
בדמעות שליש, הוא רוצה כסף, הוא רוצה ממונות, אז יפקה, כיוון שהוא יפקה יש בזה בעיה, יש בזה מעלה גדולה להשתתח על כיפור צדיקים, כמו שלמדנו את זה במסכת סוטה בדף למדלי, דמות ב' שגמרא אומרת שמה על כלב, רבנו יוסף חיים בפרשת ניצבים שנה לשונה, הלכות בנשחי, באות ב', כותב שם הרב, שכשהוא הולך להשתתח על כיפור צדיקים, לא ישים מבטו אל המצים, אלא דווקא יבקש מהקדוש ברוך הוא בזכות המת, או שיבקש מהמת שיליץ עליו טוב לפני שוכן מעונה, אבל לא שהוא יבקש כאילו יש מישהו שיכול לעשות משהו מבלעדי השם. לא למדנו על יוסף בפרשת וישב בסוף הפרשה, כי אם זכרתני זכרתני, אמר פעמיים זכרתני זכרתני, ואם ביקש שנתיים ימים ופרעה חולם. אומרת הגמרא בדף צדיק א' עמוד ב' בבבא בתרא, מי שסומך על בני האדם ישים אותו הקדוש ברוך הוא בידיים של בני האדם. מישהו יכול לעזור לך? יש אחד אמר לי, הרב, אני סומך על הרבי שלי שיציל אותי מגיהנם. רבי שלך יציל אותך מגיהנם? מה עשית את הקדוש ברוך הוא כבר לא קיים בעולם? מי יכול להציל אותך מגיהנם? אין דבר כזה. ואמרתי לכם, היה אחד אמר לי, הרב, אני לא מפחד ללכת לגיהנם. אמרתי לו, למה? אמר לי, גם שם יש בית חב"ד. אז זה לא ככה, צריך לפחד מהקדוש ברוך הוא, להיראה מהבורא ברוך הוא. יש אהבה ויש יראה. הגמרא אומרת במסכת ברכות בירושלמי, דף סמך זין, דף סמך זין זה בדפוס וילנה, דפוסות באדר, זה הדפוס החדש בדף צדי גימל. הגמרא אומרת שמה בצדי גימל ובדף סמך זין, תלוי איזה דפוס יש לכם. אומרת הגמרא, אבוד את הבורא מאהבה שאין האוהב שונא, אבוד מיראה שאין הירא בועט. אתה צריך שיהיה לך גם אהבה וגם יראה. אהבה מביאה את הבן אדם לידי עשייה. אדם אוהב מישהו, הוא עושה בשבילו, הוא נותן, והוא מרגיש שהנתינה זה קבלה. הוא לא מרגיש, תראה, נתתי לו, שיתן לי משהו בתמורה. אתה אוהב את הילד שלך, אתה נותן לו, אתה לא מבטיח לצפה בחזרה שהוא יחזיר לך. אהבה יוצרת מצב של נתינה, אתה נותן. אז אתה קם בבוקר, אתה הולך, אתה מרגיש טיק טק, אתה קם בנצח חמה בשביל הבורא ברוך הוא. אתה נותן צדקה, מיד מוציא. אתה מיד טיק טק עושה. אהבה נותנת, אהבה יוצרת נתינה. אבל היראה שמפחדים מהבורא ויודעים שיש דין ויש דיין ויש גיהנם ויש כף הקלע ויש חיבוט הקבר ויש חיבוט ויש דין התולעים, כמו שאומר הזוהר פרשת ויקהל, ששבע דינים יחלפו על הבן אדם בשעה שהוא יוצא מהגוף שלו, אז הוא מפחד. אז היראה יוצרת התרחקות מהחטא. אתה מפחד מהחטאים, כי אתה מפחד מה יקרה לך. בן אדם שהוא רק אוהב את הבורא ברוך הוא, רבותיי, הוא יכול לעשות את כל המצוות, ועם כל המצוות הוא גם יעשה את כל העבירות, כי הוא לא מפחד, הוא רק אוהב את הבורא. בן אדם שהוא רק ירא את הבורא, אז הוא כל הזמן רק יברח מהעבירות, אבל הוא לא יעשה מצוות, הוא יהיה בשב ואל תעשה. צריך שיהיה לו גם אהבה שתיצור עשיית מצוות עשר, המח עשה, וגם יראה שירחיק אותו מהשסה לא תעשה. ובן אדם שאין לו אהבה ויראה, אין לו את שתיהם, הוא חסר בעבודת השם. צריך להנחיל, במיוחד בדור הזה, שזה דור קשה מאוד, קשה מאוד, שמנחילים לילדים רק השם אוהב אותך, השם אוהב אותך, וגם בכל מיני מוסדות שחוזרים בתשובה, אומר השם אוהב אותך, השם אוהב אותך, והוא מרחל לך כפיים מול הפרצוף, ואומר לך השם אוהב, אין יאוש, אין יאוש, השם אוהב, ואז השם אוהב, השם אוהב הזה, גרם לו לעשות חטאים מיני שחת, ואחר כך הוא בא על הרבי שלו, הרבי אומר אין יאוש, אין יאוש, אל תדאג. זה לא ככה. מתי מלטפים? יש בעיה קשה מאוד בחינוך בדור, קשה מאוד, גם בחינוך של ההשקפה וגם בחינוך של הלימוד התורה. לומדים בלי הבנה, לומדים במהירות, לא מסתכנים, לא כותבים, לא חוזרים, זה בכלל בעיה אחרת. הבעיה היותר גדולה זה הלימוד בהשקפה. אתם יודעים כמה בריחה של יש של דתיים מתוך הדת, כמה שבבניקים יש? השם ישמור, השם ישמור. כמה אנשים צעירים בורחים מהדת? כנגדם ברוך השם יש הרבה הרבה חיילים חילונים שחוזרים עכשיו בתשובה. הרבה חיילים, לא דווקא חיילים בצבא, חיילים בצבא השם, שהם חוזרים בתשובה עכשיו. ואלה, סתם רק ממאמר ממוסגר, אלה שחוזרים בתשובה הם עבדי השם אמיתיים. כי הם ביטרו על הכל. מה אתה חושב, שזה קל לחזור בתשובה? גם בגיל 50 זה קשה לחזור בתשובה. כל שכן בגיל 20 שהיצר בוער בו עד למעוד. הגמרא אומרת בדף י"ט מסכת עבודה זרה, אומרת הגמרא שמה אשרי האיש, אשרי האיש בעודו איש, שחזר בתשובה שהוא צעיר. מתי אתה חוזר בתשובה?
גיל 50, גיל 60, איפה תלך בגיל 50-60? איזה מועדון, איזה גיהנם, איזה פאב, לאן תלך? אבל כשאתה בגיל 20 ואתה יצר בוער בך ואתה מקריב את היצר על המזבח לכבוד הבורא ברוך הוא, ואתה בבחינת הסנה בוער מרוב יצר הרע, אבל לא הוא קל, הקדוש ברוך הוא לא ייתן ליצר הרע לנצח אותך, כי אתה מאוד רוצה וכבר בוער לגמרי, אז אחד כזה הקדוש ברוך הוא הולך איתו עד הסוף, עוזר לו, מרומם אותו. אבל מה היה בדור הזה? שמחלכים רק השם אוהב, השם אוהב, השם אוהב, בשביל זה יש חטאים, בשביל זה יש עבירות, זה לא ככה. צריך גם את זה וצריך גם את זה. לכן המדרש שאומר, לכן רבי חיים פלאצ'י כותב שלא ילך להשתטח על קברות צדיקים בחג החנוכה, כיוון שסוף סוף הוא מצטער על העוונות שלו, ואז הוא בוכה, ואז הוא מבקש מהנשמות של המתים, ולא טוב לבכות בחג החנוכה. יש מדרש שאומר, והארץ הייתה תוהו ובוהו בחושך על פני תהום, והמדרש הזה מחלק ואומר, זה מדרש בראשית רבה כותב על הפסוק הזה, והארץ הייתה תוהו ובוהו בחושך על פני תהום, זה רמז ארבע הגלויות שיש לנו. והארץ הייתה תוהו, תוהו זה גלות מצרים, שלא היה קשה כמו גלות מצרים, כמו שכותב הזוהר שמה, מבית העבדים, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית העבדים. לא שאתם עבדים, אלא המצרים הם עבדים. יש, היה לי בצבא מפקד, המפקד שלי בצבא הוא כלום, הוא היה אפס, כלום, כלום, לא שאני אומר את זה סתם, היה בן אדם רע, ממש רע, ממש רע, והוא עבד כמלוך, שמו לו איזה דרגה אחת מעליי, כל היום היה את כל החיילים שלו ממרר, מה עשית, לאן הלכת, מה עבדת, שעה שתיים, שתיים ברבע, שתיים עשרה, שתיים, כל הזמן היה ממרר אותם. זה אחד שאין לו כבוד עצמי, הולך מחפש איך להתעלק על אחרים יותר חלשים ממנו, זה לא ככה עושים. עבד כמלוך, גמרא אומרת שהעבד הופך להיות מלך, זה הכי קשה מהכל, כי העבד תמיד הוא מרגיש רגשות נחיתות, וזה בעיה פסיכולוגית אצלו, שהוא מרגיש שהוא נחות, אז הוא צריך להראות שהוא חזק. איך הוא מראה שהוא חזק? עם כל מיני גזרות. המצרים הם עצמם היו עבדים, הם עצמם היו כלום, כיוון שהם היו כלום, כשאנחנו השתעבדנו תחתם, אז הם עשו לנו הרבה הרבה יותר קשה מאשר סתם היו אנשים רגילים. לכן אומר הזוהר, אני אוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, לא אתם עבדים, הוצאתי אותך מארץ מצרים מבית עבדים, המצרים שהם עבדים, אני הוצאתי אותך מהם, הם הקשים, לכם היה מאוד קשה כי הם היו עבדים, זה עבד כי ימלוך. אז זה הטעם, בארץ הייתה טוב אבל טוב זה גלות מצרים, ובור זו גלות מדי עם המן בין העמדת האגגי, זה גלות מדי. ואחר כך בחושך זה גלות יוון, חושך שהחשיכה עיניהם של ישראל בגזרותיה. תראו איזה גזרות הם גזרו עלינו, לא שבת, לא מילה, לא נדע, לא ילכו למקוואות, כל מי שהייתה הולכת להתחתן קודם כל הולכת להיבעל אצל האגמון, כל מיני דברים שזה לא מיטה, אבל זה מיטה רוחנית, זה משהו שהנפש גובעת, ואם הנפש גובעת זה יותר חמור מהכל. עדיף היו הורגים אותם כמו שרצה המן לעשות, ואז הם היו הרוגי מלכות, מאשר רצו להחטיא אותם, וזה יותר גרוע מהכל, שגדול המחטיאו יותר מההורגו, זה יותר חמור מהכל. וחושך על פני תהום, זאת הגלות הזאת רבותיי, תהום עמוקה שאתה רואה תחילתה ואין אתה רואה סופה, כמו שהזכרתי בשבוע שעבר במוסיוף את הזוהר. הזוהר אומר פעמיים בזוהר, ראינו את זה גם בזוהר פרשת תרומה פלמד עמוד ב' וגם בזוהר פרשת ויקרא דף כף ב' עמוד א'. אומר הזוהר שם על הפסוק מסד ומה קורה אליי מסעיר, שומר מה מלילה, שומר מה מלילה, אמר שומר עד הבוקר וגם לילה, אם תבעיון בעיון שובו איתיו, פסוק מוחידה לא ברור, פותח הפסוק בעברית ומסיים בארמית, מסד דומה קורא אליי מסעיר. מי זה דומה? דומה זה שר של גיהנם, עליו דוד המלך אומר, אם לא אתה השם עזרת תלי כמעט דומה שכנה נפשי. דוד המלך הוא בעצמו דן את עצמו, בין מוות האיש עושה זאת, כך הוא אמר לנתן הנביא. אתה פתחת את הפה לעצמך? לא למדת את המסכת ברכות בדף י"ט ובדף ס"ח, שהגמרא אומרת שם שאדם לא יפתח את הפה רעה על עצמו? יש מלאכים נקראים עוררי יום, עונים אמן על מה שבן אדם יקלל את עצמו. תפתחו, הגמרא אומרת במסכת מועד קטן בדף י"ח, ברית כרותה לשפתיים, אני בנער לך עד כה נשתחה ונשובה. מה זה נשובה? אשובה, אני לבד ישוב, אני הולך להרוג אותו. לא, ברית כרותה לשפתיים, מה שאדם מוציא מהפה יקרה לו, מה שהוא עושה יחזור אליו. לכן אמר דוד המלך, אמר על עצמו, בן מוות האיש עושה זאת. אתה, תפתחו את הזוהר, זוהר, הקדמת הזוהר דף ח' עמוד א', הזוהר שם כותב כמה גלגולים גלגל הקדוש ברוך הוא לדבר עם הדומה הזה, זה שר של גיהנם, שאמר, מה? הוא דן את עצמו, נפרעים מן האדם, אומרת המשנה במסכת אבות בפרק ג' משנת ט"ז, נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו.
הוא, מה עושים? תקשיבו טוב, זה מבעיל הרעיון, מבעיל, מבעיל. אדם עשה עבירה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר, אני לא אשפוט אותו. שלא יבוא אליי בטרוניה, כן, מגיע לי, לא מגיע לי, לא אשפוט אותו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא לך את חבר שלך. יוסי, מה קורה? טוב. בוא תשמע איזה קטע. ההוא, הנשיא, לקחו, תפסו אותו, עושה כך וכך, והיה לו כך וכך, והיה כך וכך. מה אתה אומר? מגיע לו! מגיע לו, הכניסו אותו, בין 9 חודש, בפנים, 9 שנים, הכניסו אותו, הכניסו אותו. עכשיו, כל העבירות האלה זה אותו חומרות של העבירות שלך במדרגה שלך. אפילו שאתה לא עשית את אותם עבירות בדיוק, אבל הכמות חומר לפי ערך הנשמה שלך, דנים את הבן אדם לפי ערך הנשמה שלו. אז לפי זה, אתה דנת את עצמך. דוד המלך אומר, בא אליו נתן הנביא, כבשת הישרה, שאחד היה לו 18 כבשים, אחד היה לו כבשה אחת, והוא עם ה-18 נשים הרג את ה-18 כבשים, הרג את ההוא עם הכבשה אחת, לקח את הכבשה שלו. דוד, מה אתה אומר? ומה שאתה אומר זה המשפט, למה דין הוא אומר, לא בעוקר משפט, אומרת הגמרא במסרת הנזון בדף צדיק ג' עמוד א', אומרת שמה הגמרא שההלכה כמו דוד בכל מקום, והשם עמו. מה אתה אומר? בן מוות האישה עושה זאת. כן? תודה רבה, אמן. אמר השטן ועלה למעלה, זוהר כותב. הקדמת הזוהר בדף ח' אומר הזוהר שעלה השטן לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר, הוא אמר בן מוות. 400 שנה היה מתבקח איתו עד שהשם הציל את דוד המלך. והדעה עוד הכתיב שדוד כתב בתהילים, אם לא אתה השם עזרת לי, אם לא היית עוזר לי נגדו, כמעט דומה שכנה נפשי, הנפש שלי הייתה צריכה להיות בגיהנם יחד עם דומה הזה. אתה עזרת לי, הוצאת אותי במשפט. כל אומר דוד חטא, אומרת הגמרא שבת דף נ"ו, ונועל טועה. לא חטא. לכן דומה זה גם השר של גיהנם, לא המתים יהללויה, ולא כל יורדי דומה. ואנחנו מברכים מעתה ועד עולם הללויה. מי זה המתים? זה הרשעים. דף י"ח מסכת ברכות, הגמרא אומרת רשעים בחיים קרויים מתים. אז אין להם שום דבר. אמר, מסע דומה זה המסע של הגלות הזאת על פני תהום, זו תהום עמוקה שאתה רואה תחילתה ואין אתה רואה סופה. מסע דומה, מסע כתוב מ' ש' א', אבל ש' מתחלף בסדת שירץ בסמך, וא' מתחלף באחאה בעין, זה כמו מסע. הגלות הזאת היא מסע ארוך, מסע דומה שהוא שולט בגלות הזאת. קורא אליי מסעיר, שומר מה מלילה, שומר מה מליל. מה ההבדל בין לילה לליל? ליל זה תחילת הלילה, לילה זה סוף הלילה. איך אומרים בליל? ליל מנוחה. בחלק הראשון של הלילה צריך ללכת לישון. ליל מנוחה. לילה אומרים לילה טוב. התורה נקרא טוב במסכת עבודה זרה יוצאת עמוד ב', לקח תום נתתי לכם תורתי אל תעזבו. בלילה טוב, תעסוק בטוב, לכן אומרים לילה טוב. בלילה תקום. וגם הקדוש ברוך הוא נמצא בלילה, כמו שכתוב שמה, טוב השם לכל ברחמיו ולכל מעשיו, והקדוש ברוך הוא נמצא, באתי לגנים, מתי הוא בא? בלילות, דווקא בלילה. מסד ומה קורה אליי מסיר, שומר מה מלילה זה סוף הגלות, שומר מה מליל זה תחילת הגלות, אמר שומר זה את הקדוש ברוך הוא. אם תבעיון בעיו, אתם שואלים למה אתם עוד לא נגאלים, שובו איתיו, תשובו בתשובה. התשובה היא זאת שמעכבת, כמו שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ז', אמר רב יהודה אמר רב, קלו כל הקיצים ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. ותפתחו זוהר חדש דף למד עמוד א', שהזוהר כותב שמה, מספיק נשתה אחד בית כנסת אחד וכל עם ישראל נגאל. ואם אנחנו עדיין בגלות, מלמד שאפילו אין בכנסת אחד בכל העולם שחזרו בתשובה. אם אנחנו עדיין בגלות. רבי יוסי פתח דאמר, כל זמנה בישראל השתכח בגלותה, התיידה זמנה וכצד אלאון. כל זמן שישראל נשכחו בגלות היה ידוע הזמן שלהם. לאברהם אבינו הקדוש ברוך הוא אומר בברית בין הביתרים, כמו שאומרת הגמרא בדף ל"ב עמוד ב' מסכת נדרים, גרי יזרעך בארץ לא להם 400 שנה ועבדום בינום ואחר כך יצאו ברכוש גדול. אמר מספר. ראו שהם לא יכולים, עוד פעם נכנסים לשער הטומאה 50, קיצץ את זה לרדו שמה. 210 שנים. מדברים מספרים, 400, 210, יש מספרים. בגלות בבל, שהקדוש ברוך הוא אומר לנביא ירמיה, בתום 70 שנה לגלות בבל אפקוד אתכם. אמר מספר 70 שנה, רק אותו אמן הרשע לא ידע מאיפה ספרים את ה-70. מהרגע שנחרב בית המקדש, מהרגע שמגיעים לבבל, מהרגע שנכנסו הבבלים לתוך חומות ירושלים, מאיפה ספרים את ה-70 האלה? לפי המספר שלו עדיין עבר ה-70 והאלוהים עוד לא גאל אותם. לכן מה הוא אומר לאחשוורוש? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים ולמלך אין שובל העשירה. מה זה ישנו? ישנו האלוה שלהם. אמר יגואל אחרי 70 שנה, עבר כבר 75 ולא גאל אותם, והוא לא ידע מאיפה סופרים. לכן פה אמר 400, אחרי זה 210, פה אמר 70. רבי יוסי פתח ואמר, כל זמנה בישראל השתכח בגלותה, ידע זמנה וכיצד אלאון, היה ידוע מתי הזמן והקץ שלהם. בגלותה דאדום ומסע דומה דלא התיידע קיצה אחרין. בגלות הזאת שזה מסע דומה, זה הגלות האחרונה, אין מספר. לא אמר לנביאים, מי היו הנביאים האחרונים? מלאכים, נכון?
הם היו המלאכים, זה הנביא האחרון. איפה הוא? הנה אנוכי שולח את אליהו הנביא. למה הוא לא אמר מספר? לא מספר, כי זה לא קשור למספר. זה קשור עם טבעיון בעיו, שובו איתיו, זה קשור לתשובה. זה קשור בנו. הגלות נמשכת בגלל שיש עוד חטאים. לכן אמר, קודשא בריך הוא אמר, קלה שמענה בגלותה דאדום, אני שומע קול בגלות אדום, אנו בני רחימי, שבקים צרה דלאון ותמאים לי על מטרוניתה, עוזבים את הצער שלהם ומבקשים ממני על השכינה, וכיוון שכך אתן להם את הכל בכלל. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישורות ונחמות, תראו עינינו וצמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן.